הפרקליטות עדיין לא זימנה אפילו לשימוע, לחקירה, את הרופא מברזלי שנאשם בעשיית לייקים לרוב למחבלי החמאס. אני יכול להגיד לך שזה פורסם על ידי כתב של ערוץ 14, נכון. שהליכוד ופרקליטים שקשורים לליכוד הגישו עד עכשיו 90 תלונות על איומים על נתניהו, וכל ה-90 רק תיק אחד טופל, אחד מתוך ה-90. אני יכול להגיד לך בסיפורים שקשורים אליי, הטרדת עדים, היו קרוב ל-100 תלונות על נושא הטרדות עדים, והרבה עיתונאים היו מעורבים בזה. סך הכל הוגשו 3 תיקים בשנת 2022, ושני תיקים ב-2023. זה הכל, וזה ברור שזה רק אנשי ימין קיבלו את זה. אז אתה מדבר על עובדות מאוד מאוד קשות שמצטברות ביחד, ומתאימות למה שקרה השבוע בכמה נושאים, אנשים אולי לא כל כך שמו לב, אני אגיד את זה ממש בקצרה. יהודה ויינשטיין הופיע בבית המשפט, זה מאוד יוצא דופן שיועץ משפטי לשעבר מופיע בבית המשפט, והוא אישר כמה נקודות, ואני אגע רק בקצרה אחת. הוא מעולם לא אישר לחקור את תיק 1000, והיה צריך להתקבל אישור לחקור את תיק 1000, כי ראש הממשלה מעורב בו. דבר שני, הוא מעולם לא אישר לקבל עדות מבן כספית, או לחקור את בן כספית, או לקבל מידע מבן כספית, שזה כמובן מהלכים ממש בלתי חוקיים. והדבר הכי חמור, הוא אמר בקולו ובמסמך שהוא מסר והוצג, מי שרוצה יכול לראות את זה אצלי באתר, וגם אצל אלי ציפורי, הוא סגר את התיק של מנדלבליט מחוסר ראיות ולא חוסר אשמה. זאת אומרת, מנדלבליט שיקר לכל האורך, גם לבגץ, ולא יכול היה להתמנות ליועמ"ש. זה פשוט מדהים. מנדלבליט לא יכול היה להיות ליועמ"ש, כי אתה לא יכול להתמנות ליועמ"ש אם תיק נסגר נגדך מחוסר ראיות ולא מחוסר אשמה. התיק, אני מכוון, זה התיק עם פרשת הרפז וכל מה שהיה זה עם רמטכ"ל דאז וברק, והוא היה זפצר. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על דברים חמורים ביותר שנחשפו השבוע ועוברים ככה לסדר היום.